פני הדור כפני הכלב בזמן המשיח, רבותיי. אחד ההסברים הוא פני הדור כפני הכלב, כלב שמישהו זורק עליו מקל, במקום לרוץ לזה שזרק עליו את המקל, הוא נושך את המקל. מה אנחנו נושכים את המקל? רבים בקורונה. הלו, תסתכל מי זרק עליך את הקורונה. איפה עליך את זה? תרים למעלה את העין, טיפש, על מה אתה מסתכל? איך זה יכול להיות? אני לא מאמין, אח שלי סוף העולם. אנשים שומע, אנשים רואים ברחוב חרדים? תגיד לי, אתם דתיים, נכון? מה אתה אומר? מה יהיה? מה קשור דתי למה יהיה? כולם יודעים שהתשובה נמצאת רק בתורה. פתאום כולם רוצים תהילים? פתאום כולם מבקשים ברכות? איפה היית עד היום, אח שלי? אני הייתי ביהוד. הייתי יושב שם בישיבה, הייתה לי ישיבה שם ביהוד. ביום אחד נכנס לי איזה אדם לישיבה, בלי כיפה, באמצע שיעור אני מלמד את הבחורים, מדבר איתכם לפני 20 שנה. הוא נכנס עם היד ככה, בלי כיפה. איפה כבוד הרב? הרב זר פה? הרב פה? הרב פה? מה קרה? הלו, מה העניינים? מה? דחוף, דחוף, אתה מלמד את השיעור, דחוף! דחוף, דחוף, מי יודע, מישהו הולך למות. אני יוצא החוצה, מה קרה אח שלי? כבוד הרב! חלמתי חלום! מה? איזה חלום? אמרתי לו, צלצל למשטרה. אתה מסתלבט עליי. אמרתי לו, לא, יש משטרה, יש מג"ב, יש דלי, יש סמרטוט, יש מלא דברים. מה אתה בא אליי? מה אני? מה אני? אני פה משמר אזרחי? מה אתה רוצה? אנחנו לומדים תורה. לא, לא, הרב, רק אתה יכול לעזור לי. מי אמר לך? הגמרא במסכת ברכות אומרת, על הפסוק, והאלוהים עשה שיראו מלפניו, זה חלום רע. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת למישהו לראות אותו, להספחד מהקדוש ברוך הוא נותן לו חלום רע, פתאום תראו אותו, אחד שהוא בחיים לא דרכו רגליו בבית הכנסת, שאלתי אותו, תגיד לי ידידי, איפה אתה גר? אומר לי, פה ממול. אמרתי לו, יש לי פה 10 שנים שיעור, בחיים לא ראיתי אותך. אמר לי, לא, אני לא נכנס למקומות כאלה. אמרתי לו, ולמה עכשיו אתה נכנס? לאן אני אלך? אמרתי לו, למשטרה, אמרתי לך. עכשיו אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא. איך אמר יפתח לאנשים, אנשי יבש גלעד? מדוע באתם עליי, אליי אתה כאשר צר לכם? ותשליחוני מאיתכם, שאני הייתי אצלכם זרקתם אותי, עכשיו אתם באים אליי. מתי אתה מכיר אותי? שיש לך בעיות? עכשיו אתה יודע מי זה בורא עולם? איפה היית עד היום? איפה אתה? אבותיי הקדוש ברוך הוא, אבל לא, מקבל את האדם בכל מצב, אפילו שאתה לא בסדר. שלא שלא באת עד היום. כל אשר יקרא בשמי בלט. אומר, כשהוא מי שקורא בשם שלי, אני עוזר לו. זה לא משנה, אפילו שאתה לא בסדר. אפילו שיש לי טענות אליך, איפה היית עד היום? אבל אפילו עכשיו באת. אבל יש כאלה, במקום לבוא עכשיו לרב, גם זה בעלה גדולה. גם זה שהגיע זה מעלה גדולה. יש כאלה שלו חולם חלום, הוא הולך לערביה ביפו, שתעשה לו עם הקפה. הוא הולך לדרוש בבעלת אוב, הוא הולך לדרוש. אתם מבינים?